שנייה לפני שאני מתחילה, אני מסתכלת על החדר הזה, על הקהל הזה, ורואה אותו מלא גם השעה הזאת, וזה נורא מרגש בעיניי, כי כנס כל כך טוב, וחדר כל כך מלא, זה ניצחון שלנו. אז אנחנו נמצאים בכנס שמדבר על הדור הנכון, ובחרתי לקרוא לסקשן הזה, הדור הטוב יותר, כי אני חושבת שהוא הדור הנכון כי הוא טוב יותר. והוא, כמו שנאמר פה, טוב בהרבה ממה שחשבנו. זה לא פשוט להיות אחרונה אחרי כל ההרצאות הסקסיות והמדהימות שהיו פה, ועוד לדבר על ביטוח. אני אנסה לקחת אתכם למסע קצר כזה, על איך אנחנו חברה בעולם סופר שמרני, מנסה להתכתב עם הדור הזה, ואולי, אולי תצליחו לקחת כמה תובנות. לא זז, לא זז. מניב, תציל אותי? משהו? לא, ניסיתי שני צדדים. לא, חזרנו לדור הנכון. טוב, טוב, אני אעשה אלתור בלי המצגת בינתיים. אני אתחיל כדי להקליל את האווירה. נתחיל בחידון. בעיקר להקליל לעצמי, כן? אז אנחנו, חידון קטן, מי שמכיר מרים את היד, מי שלא, אל תתבשו. גם לי, עד לפני שנה, הסינית הזאת שאני קורא לה ביטוחית, הייתה זרה לגמרי. אז קדימה, שיבוב. מישהו מכיר שיבוב? וואי, אחד מצטיין שכבר ניקח אותו לפעולות יחד. אפילו המתחרים שלי שיושבים פה בקהל לא מרימים את היד, זה מטריד מאוד ליד. אז לא לדאוג, זה בסדר. רשמנו. לא, הפוך. כינון. וואו, יש פה עוד אחת מצטיינת. כל הכבוד, הנה ליד גם מרימה כדי לא לבש את הפירמה. מעולה. ואחד אחרון, עשיתי קל הפעם, סוקר. קל, מה יש לכם? סוקר, הנה מצטיינת בקהל. עוד אחד? עוד אחד, יפה, היא מהצוות שלך, שימי לב. טוב, אז אני מבטיחה שתדעו עד סוף האירוע. אז הסיפור שלנו מתחיל בתקופה, לא לפני הרבה זמן, אבל זה נראה עולם אחר, עידן אחר. אנחנו ב-AIG מבינים שכדי להמשיך להיות הדבר הבא, ראינו ישירים הראשונים ודיגיטליים ומעולים, נכון ליאת? מעולים. אבל כדי להמשיך להישאר שם, אנחנו צריכים לדבר עם הדור הבא. זה לא פשוט חברת ביטוח לדבר עם הדור הבא, ואנחנו מתחילים להתעסק בזה. כשאנחנו מתחילים להתעסק בזה, אנחנו מבינים דבר אחד. תובנה אחת מרכזית. הדור הזה, אי אפשר למכור להם בולשיט. אי אפשר. יש פה הרבה בחדר, נראה לי שאתם יכולים להתחבר, אבל יש שוני ביניהם לבינינו. בעלי היפה שבקהל פה, בטח ידע להגיד שאני בטח לא משווה, בטח לא בודקת, וקצת בזבזנית, והרבה פחות מעמיקה, זה בדרך כלל שלא. זה כולנו, אבל הם, חשוב להם לדעת במה הם בוחרים, חשוב להם להשוות, חשוב להם ללמוד, חשוב להם לבחור בחברה שעושה את זה טוב יותר. אתם תראו שטוב יותר זה לא רק בשירותים, זה לא רק במוצרים, זה בעיקר, כמו שאמרו כאן אחרים לפניי, בעולם טוב יותר, בערכי יותר, ובדבר שעושה עולם טוב יותר. אז מצאנו את ההזדמנות הזאת להיות החברה שעושה את זה טוב יותר. אני זוכרת לפני שנה, אני מגיעה מעולם סקסי אחר, עולם תקשורת, לעולם ביטוח, מסתכלת על החברה הזאת מרחוק ואומרת, עושים את זה טוב יותר? מה הם עפים על עצמם? מה זה שטות הזאת? נראה לי הזוי. אני אחליף את זה. ואז אני נכנסת לחברה ואני אומרת, וואו, זה לא סיסמה. זה DNA אמיתי של חברה, זה חברה שקמה בבוקר וחושבת כל יום איך היא עושה את זה טוב יותר, איך היא משפרת מוצרים, איך היא רואה לקוח, איך היא מקיימת את ההבטחה הזאת שהבטיחה ללקוח להיות שמה ביום שהוא צריך אותה טוב יותר.
אז אנחנו מתחילים, אנחנו קובעים את זה כסלוגן, אנחנו מתחילים להתכתב בחזרה עם הדור הזה ואומרים, מה זה הדור הזה? מה הוא חושב? מה זה לעשות את זה טוב יותר עבורו? מה הוא צריך? ואנחנו מתחילים במוצרים כמו שכל חברה. חשוב לחשוב מה המוצר שמתאים לדור הזה. יש לכם רעיונות? אז כמובן שאנחנו מתחילים באפליקציה. יפה, כל כבוד, מצטיין. לא הרמת יד קודם, אבל עדיין מצטיין. ואנחנו מתחילים באפליקציה לנהגים צעירים. קוראים לזה Just Drive, רק תיסע. אגב, השם לא תפס, לא משנה, היה שם טוב. וכל מה שאנחנו חולמים זה לעשות, ממשק ידידותי, פשוט, נוח, ולהקל על החיים שלהם, לקחת את האוטו של ההורים, ולסוע. וגם לחסוך בעלויות זה חשוב, ואני רואה שיש פה בקהל לא מעט הורים לילדים בגילאים האלה, אז יש גם הרבה יתרונות להורים, אני אגיד את זה בשקט, כי זה לא מטרת הכנס. אז מתאימה לסגנון החיים, כבר אמרנו, ויעילה ונוחה וכו', וזו רק ההתחלה של ההתכתבות שלנו עם מוצרים לגילאים האלה. אנחנו לא רק מתכתבים איתם, אנחנו כל הזמן מדברים איתם, כי הדור הזה צריך שיקשיבו לו, הוא רוצה שישמעו אותו, הוא רוצה שכל הזמן ישתפר, עושים את זה טוב יותר, בעקבות הדברים שהוא אומר. אז גלית פה בקהל עשתה גם קבוצות מחקר, ואנחנו גם שומעים אותם כל הזמן, וזה מדהים לראות מה הם אומרים עלינו. הם מדברים על המותג, הם מדברים על הקלגות שימוש, הם אומרים שזה חזק, הם מדברים על הפרסומות, למי שחשב שהם לא רואים פה טלוויזיה ולא אוהבים פרסומות. אז זה מאוד מעניין להקשיב להם, ומההקשבה שלנו אליהם צומחים עוד הרבה דברים. כבר אמרתי שהם לא אוהבים סינית, והם לא אוהבים שמוכרים להם בולשיט, אז כל השפה הזאת שאמרתי בתחילת הדברים, כינון ושיבוב וכל מיני מילים אחרות, הם רוצים להבין אותם. אז אנחנו מייצרים להם ארגז כלים להבין את המילים האלה. אנחנו לוקחים בשביל זה את אחד מצמת הפרזנטורים הטובים במדינת ישראל, אלברט, ואת הפרזנטורים הכי טובים שלנו בבית, הנציגים שלנו, העובדים שלנו, שחלק גדול מהם גם צעירים. בואו נראה. לומדים ביטוחית עם אלברט. היום נלמד מה זה ערך כינון. אוי, זה מזכיר לי, אני צריך לקנות תרופה למלא כינון שיש לאלכס בראש. ענת, תחי את זה מפה בבקשה. ערך כינון מתייחס לקביעת סכומי ביטוח לפי ערכו של הרכוש כחדש, כך שבמקרה של אובדן או נזק, המכוסה בפוליסה יינתן פיצוי לפי שוויו של הרכוש כחדש. רוצים להבין טוב יותר בביטוח? חפשו בגוגל, לומדים ביטוחית עם אלבר. כי לדעת יותר, זה טוב יותר. AIG, עושים את זה טוב יותר. ועוד אחד קצר, כי הסאונד לא היה משהו. לומדים ביטוחית עם אלבר. היום נלמד מה זה שיבוב. דנה, זו מילת אמיתית או שבאת לשובב אותי? אלברט, שיבוב זה מושג אמיתי וחשוב. אחרי שחברת הביטוח שילמה למבוטח את תגמולי הביטוח המגיעים לו, היא רשאית לתבוע את הסכום ששילמה מהצד השלישי, שגרם לנזק. רוצים להבין טוב יותר בביטוח? חפשו בגוגל, לומדים ביטוחית עם אלברט. כי לדעת יותר, זה טוב יותר. AIG, עושים את זה טוב יותר. אז כל ההתחלה של ההתכתבות, ההתמזמזות הזאת, זה שחברת ביטוח שבאה מעולם מאוד מאוד שמרני, מתחילה לדבר ולהקשיב ולייצר מוצרים ולייצר ארגזי כלים לדור הזה, מראה לנו עלייה בכל התפיסות שלהם אותנו. קצת על חברה שאפשר לסמוך עליה, על מותג גדול, שירות מהיר, דיגיטלית מתקדמת, וזה רק ההתחלה, כי יש לנו עוד דרך מאוד מאוד ארוכה, כמו ששמעתם פה קודם. אבל אז מגיע 7 באוקטובר, אני לא הראשונה שמדברת עליו. אני אישית, יש לי משפחה מנחל עוז, משפחה מפונה. כולנו חווים את זה, כל אחד בדרך שלו. ומה שקורה ב-AIG, שהוא מאוד מיוחד, אני חושבת, ל-DNA של החברה הזאת, זה חברה שיודעת לדבר על הכאן ועכשיו, היא יודעת להיות אג'ילית. אנחנו צוחקים על עצמנו שאנחנו קצת משתפכים במשברים, אז אנחנו פועלים מאוד מהר. הדבר הראשון שאנחנו עושים זה להעביר מסרים,
איפה אתה פונה, למי אתה פונה. אחר כך אנחנו עושים ביטול תשלום לתושבי העוטף, ואנחנו תוקפים בכל חזית כל מי שצריך בכל דרך. יושבים פה מנהלי שיווק בקהל, זה נראה אקט קטן של להחליף את הלוגו. מישהו מנהל שיווק יודע שזה ממש לא קטן, בטח בחברה גלובלית. ואני חוזרת לרגע לדור הזה ולהתמודדות שלו, שדובר עליה פה כל היום. הם לא רק רוצים חברה שעושה את זה טוב יותר. אמרתי קודם, זה הדור שעושה את זה טוב יותר. ויותר מזה, זה דור שרוצה לעשות עולם טוב יותר. אנחנו רואים את זה כבר בשמיני לאוקטובר. כולנו ראינו את כל ההתנדבות, ודיבר על זה יניב קודם, וכמה הם היו פעילים. ואני אזכיר עוד משהו ממה שיניב אמר פה קודם. גם המצב רוח שלהם משתנה לפי מה שהם רואים, נכון? אז אנחנו מחליטים מהר מאוד להפוך את כל הדפים שלנו לכאלה שמראים טוב, מפיצים טוב. אנחנו מדברים רק על התנדבות, רק מפיצים את מה שהדור הזה עושה. זה עושה להם טוב, הם נכנסים אלינו ורואים דברים טובים וחשובים, וזה עושה לנו טוב. אבל גם דובר פה מלא אז להסברה ועל הדור המסביר, והיה פה סקשן מדהים לפניי שקשה בעצם לדבר אחריו. אז אנחנו גם אנחנו עושים הסברה, ויותר מזה, גם הפרזנטורים שלנו. בואו נראה. שכול. Es una palabra hebrea que no existe en castellano. Y no existe porque a lo largo de la historia solo el pueblo judío se ha enfrentado a una realidad así, tan extrema que no se ha tenido que inventar una palabra así en otros lugares. La palabra shol describe el profundo dolor de las familias que pasa de generación en generación. Como la familia de Eden, de 23 años, que fue asesinada mientras bailaba en el Festival de Música por la Paz. O la familia de Omer, de 2 años, que fue asesinado mientras dormía en su casa. Familias enteras fueron aniquiladas. 5 miembros de la familia Kotz, asesinados de forma brutal, fueron encontrados abrazados en una cama. 1400 israelíes inocentes fueron asesinados en un día. Shol. Afortunadamente no existe una palabra así en castellano. Pero si no detenemos el terrorismo a esta escala, este también llegará a España, Inglaterra y a todos los países occidentales avanzados. Y cuando llegue, nosotros también tendremos que inventar una palabra como Shol. No mires para otro lado. Hamas es ISIS. Gaza debe ser un pueblo libre de Hamas. ותודה גם לאלה שהייתה פה קודם. אבל אחרי שעשינו הסברה והפצנו טוב, יש עוד תובנה אחת שיושבת אצלנו ויושבת גם על ביטוח הבריאות שלנו, שבעצם כל הזמן מעמיק ומעמיק בטיפולים נוספים כמו טיפולים פסיכולוגיים. ואנחנו מבינים כולנו שאנחנו מדינה בפוסט טראומה. והדור הזה, הדור הצעיר, הנוער של ימינו, זה נוער שגדל בתקופת הקורונה. זה נוער שהרבה יותר מודע למצב הנפשי שהוא נמצא בו, הרבה יותר מחפש איך לפתור את זה, הרבה יותר פונה לטיפולים פסיכולוגיים. זה לא רק אני אומרת, הבאתי גם מחקר כדי שאני אראה חמה, אבל אתם יכולים לראות את המודעות ההרבה יותר גדולה של הדור הזה למה המצב הנפשי שלו. ואחרי שהם התנדבו, וכל הסולידריות, וכל הסרטונים הטובים והרעים שהם ראו, יש את הרגע הזה שהם שואלים, ואנחנו כולנו שואלים, מה קורה איתי? וגם אנחנו שואלים, מה קורה איתם, מה קורה איתנו, ואיך אנחנו יכולים לעזור במקום הזה? ואנחנו מקימים את מה שאנחנו קוראים לו, הממד הרגשי. המקום הזה שעוטף אותך. אנחנו מייצרים שיתוף פעולה עם חברת פמי. אנחנו מנקים טיפול פסיכולוגי חינם לכל בית ישראל. לא למבוטחים שלנו, לכל בית ישראל, כל מי שצריך. אנחנו יוצאים עם זה בקמפיין גדול, אנחנו נותנים לזה זמינות 24/7, והתוצאות לא מאחרות להגיע. אני לא אחזור עליהם, הם באמת תוצאות מדהימות, עם הרבה מאוד נתינה,
בחברה שאני גאה לעבוד בה, כי היא כולה לב. אז ממש שנייה לפני שאני אסיים, כי כבר מאוחר, והייתי סובלנים יום שלם, נאמר כבר לפניי על הדור הזה שקראנו לו דור הטיק טוק, וחשבנו שהם אטומים וכולי וכולי, והם התגלו כגיבורים, הגיבורים של התקופה הזאת. אז בעולם הקשוח שבו אנחנו נמצאים, תנו להם להוביל. הם יראו לנו את הדרך. תודה רבה.